Okay. אז פרשת נשוא במדבר ו', פסוקים א' ב', וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם, איש או אישה כי יפלי לנדור נדר להזיר להשם. זה לא תחילת הפרשה. אומר הנציב, כי יפלי, כבר ביארנו בפרשת אמור ובפרשת בחוקותיי, שמשמעו שעושה דבר למצווה ואינו לרצון השם, אם לא בדרך פלא שהשעה או העניין נחוץ לכך. בסדר, יש פה הגדרה יפהפייה למקום שהתורה נותנת לנדרים, לנזירות. בסדר? אז הביטוי הוא כי יפלי. אומר פה הנציב, מה זה כי יפלי? על פניו הקדוש ברוך הוא לא שש לנזירות. מפני שכתוב, נכון, שעתיד אדם את הדין, כל דבר שלא נהנה ממנו, מה נזיר שלא צייר עצמו אלא מן היין, אמרה תורה שחטא לנפש. כלומר, התורה רוצה שתחיה את החיים בדרך הסלולה שהיא סדרה בתרי"ג מצוות. ואדם שנהיה אחר, שונה, לוקח איזשהו קצה, על פניו זה לא רצון התורה. כתוב על שמעון הצדיק, שהוא אמר, מימי לא אכלתי אשם נזיר, אלא אחד. כלומר, הוא אמר, אני לא, הוא לא היה חפץ בזירה הזאת של הנזירות, ותפיסת עולמו שם, כך רש"י מסביר, זה שהוא אומר, אנשים מתלהבים. אנשים כאילו נמצאים באיזו סיטואציה ועפים, עושים נזירות, והם לא באמת שם. אני חושב שכל הדבר הזה הוא רק חולין אחד גדול, זה בכלל חולין באזהרה. חוץ ממקרה אחד חריג שהיה, שהוא נתן אמון מוחלט בנזיר, לא ניכנס עכשיו למדרש הזה. אז בא הנציב ואומר, תקשיב למילים, כי יפלי לנדור, אני קורא עוד פעם, משמעו, שעושה דבר למצווה, אתה לוקח משהו ואתה הופך אותו למצווה, אתה מצווה על עצמך לא להסתפר, לא לשתות יין, לא כל זה, ואינו לרצון השם, בבסיס זה לא התוכנית האלוקית, עובדה שזה לא תרי"ג מצוות, אבל הפתח הוא אם לא בדרך פלא שהשעה או העניין נחוץ לכך. זה סיטואציה חריגה, שהיא בעיני השם רצויה כאשר אתה משתמש נכון במקרה הנכון, במקרה המיוחד כדי, אולי באמת נשלים את זה. הסיפור של אותו נזיר ששמעון הצדיק כן אכל מהנזיר, מהאשם נזיר שלו, זה בן אדם ששבר את הנזירות לא בגלל שקודם הוא התרגש ועכשיו הוא התרסק, אלא בגלל שהוא ראה את הבבואה שלו, את המראה שלו בתוך המעיין, כן, הוא היה רועה צאן, ואז הוא ראה כמה הוא יפה, ולרגע עלתה לו מחשבה איזה חטאים אפשר לעשות עם היופי הזה. ובאותו רגע הוא אמר, אני מגלח אותך לשם שמיים. זה שמעון הצדיק התפעל במקרה הזה, שבירת נזירות, לא משנה, אבל כאילו מבין שאז גם הנזירות הייתה כנראה מכוונת במקום מאוד מאוד מדויק. טוב, מי שרוצה להוסיף מוזמן, שלום הרב, שלום לכולם. אוקיי, שתיקה, שתיקה עצומה, אז נמשיך. יכול להיות שזה הביא אותנו לחשוב גם על דרך חיים בכלל, לאו דווקא על מקרי קיצון כאלה של נזירות, אלא אולי התורה לפי הנציב הזה מכוונת אותנו להיות קשורים לעולם, לא להיות מנותקים, זה אומר קשורים לגשמיות באופן נכון, כמו לא להזיר עצום מן היין, וזה גם אומר עם שיער רגיל, לא מגודל, זה אומר בלי מחיצות סביבנו, השיער יוצא מן מחיצה כזאת שאל תתקרב אליי, כאילו אני כולי עטוף בתוך עצמי, ומבחינה חברתית להיות קשור לחברה
זה מה שהתורה מעוניינת. מדי פעם יש את המקרה קיצון של מישהו שזקוק לרוץ, לברוח למדבריות, כמו שהרמב״ם אומר. אבל זה אולי דרך חיים בכלל, מה שזה אומר. כן, בדיוק אתמול יצא לי לפגוש מישהו שהוא אמר שהוא למד בישיבה שלא אוחזת בדרך של מה שהרב הזכיר עכשיו. כלומר, ישיבה שמאדירה את הרוח ומבחינתה מוחקת את כל עולם החומר. והוא אמר שהוא באיזו הזדמנות הלך לראש הישיבה והוא אמר לו, בעצם בעיני ראש הישיבה פה בעולם, כל הגוף הוא רק חצובה להחזיק את הראש. כל הגוף זה חצובה להחזיק את הראש, כדי שהראש לא ילך על הרצפה, אבל בעצם הגוף הוא מיותר. זה יפהפה, הגדרה יפהפיה. ואנחנו מבינים שזה לא רק חצובה, זה הרבה מעבר לזה. טוב. זה מזכיר לי מה שהרב אמר עכשיו, אבל שמעתי את הרב ראובן ששון לקראת סוף החג, לקראת סוף שבועות, הוא נתן שיעור ברעננה. הוא מתארח אצלכם, כפר סבא. יש שם, היה להם תינוק פג, אני לא יודע אם תינוק פג, אז הוא כבר כמה חודשים במאיר, אז הקיצור הזה נתן שיעור בכפר סבא, ברעננה, אז הוא אמר ש... בדיוק להפך. בעצם הדבר שמחיה את כל חג השבועות, כל מתן תורה, זה הגוף. היינו חושבים שדווקא יום מתן תורה זה... זה הרוח, זה התורה, אבל הוא אומר, לא. מה הייתה התשובה של משה למלאכים, למלאכי השרת, מהיולדשה בינינו? אז הוא ענה להם, וכי יש לכם יצר הרע, וכי יש לכם הורים, וכי יצאתם ממצרים, כל זה. אז הוא לא בא לומר רק טכנית, שיש מצוות שלא שייכות למלאך, הם יגידו שזה פן רוחני כזה. אלא הוא בא לומר להם שכל מהות התורה, היא בעיקר עניינה לקדש את החומר. כל עניין התורה זה כדי שיהיה לנו עולם הזה קדוש, עולם הזה משמעותי עם כל הגוף, שהגוף עצמו יתקדש. אז המהות של שבועות זה הגוף, זה מה שענה משה רבנו למלאכים. ולכן הוא אמר שכולי עם הבין ענה מלחם. ולעד כל שאר החגים שיש מחלוקת אם יכול לעשות כולו להשם או חציו, בשבועות כולי אמונים שצריך חציו לכם, כי זה כל מהות התורה זה שהגוף יהיה משמעותי באמת, ולא רק איך תמציא לראש להתקדם. לא רק חצובה. אוקיי, תודה רבה רבה רב. ממשיכים. ועשה הכהן אחד לחטאת ואחד לעולה, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש. וקידש את ראשו ביום ההוא. אז כבר הזכרתי קודם שמאשר חטא על הנפש, חז"ל מבינים שנזיר נקרא חוטא. יש פה איזה, והם מכוונים למה הוא נקרא חוטא, כי הוא צייר עצמו מן היין. בסדר? זה המקובל. מה שהנציב רוצה לעשות פה עכשיו, זה לעשות להבין איך חז"ל למדו את זה. איך הם הבינו פה שיש פה בעיה. אז שימו לב. אחר שכתיב באמת שבא בפתע פתאום שאין שום משמעה לנזיר, כתוב שם או כי ימות עליו מת בפתע פתאום, יש סיטואציה שהנזיר שאסור לו להתאמל למתים, פתאום נקלע לסיטואציה שלא באשמתו שמת, כן, תימא אותו. מבואר, אחר שכתיב באמת שבא בפתע פתאום שאין שום משמעה לנזיר, מבואר דאחרת הוא שפירש עצמו מן היין. כלומר, אם אתה לא מפיל עליו את אשמת שבירת הנזירות בגלל ההתאמות למתים, אז למה אתה בכל זאת קורא לו חוטא? אז אתה קורא לו חוטא, כל הפרשייה שם, כל הסיטואציה שם זה סביב אדם שמת לא מת בפתע פתאום, ואז כתוב מאשר חטא על הנפש. אז אם אני אמרתי שהוא לא אשם, אז כנראה החטא הוא משהו אחר. אז מה נשאר? החטא הוא שאתה אסרת לעצמך דברים שאפשר. ואם לא הראה לו זו הסיבה, לא היה נקרא חוטא על הנפש. שהרי כדאי הוא להזיר עצמו מן התענוג הגשמי, כדי להשיג תענוג רוחני של דבקות בהשם. אבל אחר שהראה לו באונס זו הסיבה,
אותו שאינו ראוי לכך. ואם כן בחינם צייר עצמו מן היין, וביקש דבר שגבוה מערכו, וכיוצא בזה ביארנו בפרשת קורח, הפסוק את מחטות החטאים האלה בנפשותם. אז הנציב יש לו פה שיטה מיוחדת במינה, לא נראה כמו מה שמופיע בצורה פשוטה בגמרא על, על חטא על הנפש. אומר הנציב כך, האם עצם זה שאדם מזיר עצמו מן היין זה חטא? לא. הרי אני עצמי, קרי, הנציב עצמו אמר שאם זה בדרך פלא והשעה או העניין נחוצים לכך, אז זה טוב. כלומר, יכול להיות שאדם יזיר את עצמו והוא לא יקרא חוטא על הנפש. מתי הוא מוגדר חוטא על הנפש? ופה זה באמת מבט מעניין. אם הקדוש ברוך הוא הצביע נגד. איך אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מצביע נגד? הקדוש ברוך הוא באונס שבר לו את הנזירות, כי הוא גרם לו שהוא יהיה במקום שמת עליו מת בפתע פתאום. ואז כאילו אומר, אומר הנציב, הקדוש ברוך הוא מדבר אליו, הוא אומר לו אני לא רוצה את הנזירות שלך, אני מצביע נגד הנזירות שלך. ואז איפה הבעיה? הוא לא השם שמת לו מת בפתע פתאום. הבעיה שאתה הילכת בגדולות, הבעיה שאתה הלכת בזירה של לאסור על עצמך, כשאתה לא החריג הזה, אתה לא המיוחד הזה. וכאן הסתבך, בסדר, נקרא את זה עוד פעם כדי שנראה איך זה במילים. אחר שכתיב באמת שבא בפתע פתאום, שאין שום אשמה לנזיר, אחרי שאמרנו, זה שמת לא מת, זה לא אשמתו, מבואר דה החטא הוא שפירש עצמו מן היין. מה נשאר לנו? שהחטא הוא על פירש עצמו. עכשיו אני מוסיף, שמא תחשוב שכל נזיר הוא חוטא כי הוא פירש עצמו מן היין? אומר הנציב לא, שימו לב, ואם לא הראה לו זו הסיבה, לא היה נקרא חוטא על הנפש. נזיר שלא מת לא מת בפתע פתאום, אנחנו לא נגדיר אותו כחוטא. למה? שהרי כדאי הוא להזיר עצמו מן התענוג הגשמי, כדי להשיג תענוג רוחני של דבקות בהשם. עצם הפעולה של להשתחרר ממרחב חומרי כדי לעלות למרחב רוחני, אני מוסיף, כפי שאמרנו הנציב קודם, זה פלא, זה מקרה קיצון, אבל עצם הדבר הזה, זה טוב, כדאי הוא. אז למה הוא נקרא חוטא לנפש? אבל אחר שהראה לו באונס זו הסיבה, כיוון שמת לא מת בפתע פתאום שלא באשמתו. מה זה אונס? אונס רחמנה. אונס זה הקדוש ברוך הוא ייצר לו את האונס. לכן הקדוש ברוך הוא מדבר עליו, מה הוא אומר לו? אותו שאינו ראוי לכך. ואם כן בחינם צייר עצמו מן היין, בדיעבד מתברר שהקדוש ברוך הוא מצביע נגד. הוא לא רצה את הנזירות הזאת. הוא ביקש דבר שגבוה מערכו. קצב לזה בארנו בפרשת קורח, הפסוק את מחטות החטאים האלה בנפשותם. בסדר, הנציב בפרשת קורח, אנחנו בעזרת השם עוד נלמד את הדבר הזה, אולי אחד מהנציבים הכי מכוננים, הנציב על קורח, יש לו ממש סט שלם, פרשה שלמה, כשאני חושב כבר רחוק על הלימוד שם, אני חושב שיש שם מעט טקסט והרבה בעל פה, כי הטקסט שם הוא אינסופי על הדבר הזה. בכל מקום, שם הוא מדמה את נדב ואביהו לאותם אנשי שם קרי מועד שהביאו את המחטות, ולנזיר שחטא על הנפש. והוא אומר, מדובר על אנשים שרצו מקום מאוד גבוה, בניגוד לקורח, אני עושה ספוילר, בניגוד לקורח ובניגוד לנדב ואביהו, לדתן ואבירם, סליחה, שהם היו אינטרסנטים, שהם באו ממקום נמוך וכו', ה-250 האלה לנשיא העדה, הם היו רוחניקים כאלה שרצו מקום גבוה, אבל זה מקום גבוה שלא מתאים לכם, ולכן הם מסרו את נפשם להידבק בהשם, אבל זה לא מתאים, ולכן הם שילמו במחיר חיים. אז בהתאמה, אין הצבעה נגד, בהצלחה, אין הצבעה נגד מי שמזיר את עצמו, מי שעולה למקום גבוה, צריך דיוק, האם זה מתאים לך? האם זה שייך למקום שלך? רציתי להגיד על זה משהו חשוב.
ברח לי, טוב, בטח יעלה תוך כדי הדיבור. מי שרוצה להוסיף משהו, מוזמן אני בכבוד. רוצה רק להבין למסקנה, הנפש, אז הנפש המדובר פה, זה מי זה הנפש לפי הנציב בפשט? זה הנפש של הנזיר או הנפש של המת? נפשו של הנזיר, של הנזיר. מתברר, המת היה סימן לכך שלא היה ראוי שאתה הנזיר תזיר את עצמך מן היין, חטאת בנפשך. אז למה הנזיר צריך להביא חטאת גם אחרי שהוא מסיים את הנזירות שלו? גם אם לא קורה שום דבר באמצע? לא יודע, אבל כנראה לא על זה. הרמב"ן מסביר את זה, שזה אומר שדווקא לפי הנציב זה מסדר מצוין, הרמב"ן הזה, ש... בזה שהוא עכשיו יורד חזרה להתנהגות הרגילה, על זה הוא מביא חטאת. זאת אומרת, דווקא יוצא שמזה שהשם יתברך לא טימא אותו בדרך, זה אומר שהוא אישר את הנזירות. ואם הוא אישר, אז זה אומר שהוא היה בדרגה גבוהה. ועכשיו שהוא יורד חזרה לעולם, יש לו חטאת. זה ככה הרמב"ן אומר. אוקיי. אז בדיוק זה. רציתי, נזכרתי מה רציתי להגיד קודם, שיש שתי שיטות לראות איך, האם אני יכול לפרש את הקדוש ברוך הוא מדבר אליי לאור מאורעות שמתרחשים לי או לא. אנחנו בנציב פה רואים שיטה, שאם הקדוש ברוך הוא גלגל לאותו נזיר, שמישהו מת ושבר לו את הנזירות, סימן שהקדוש ברוך הוא מצביע נגד. יש רבי צדוק הכהן מלובלין אומר בדיוק הפוך. הוא אומר, פעמים יש אדם שמסייעים אותו משמיים למה שהוא עושה. אדם עושה איזה משהו, הכל מסתדר, הכל עובד, הכל פיקס, הכל זה, הכל זה. ואז אדם אומר לעצמו, או, קדוש ברוך הוא מצביע בעד. אומר הנציב, אני אעשה הפסקה של מוצב. אומר הנציב, זה לא אומר כלום. אומר, סליחה, רב צדוק, זה לא אומר כלום. יכול להיות עזרו לך, יכול להיות שהכשילו אותך. הבעל יתאמם, כן, פותחים לו, כי אתה רוצה לעשות טעויות, הקדוש ברוך הוא יכול להיות, הוא מאפשר לך. אחת הדוגמאות שלו, אגב, זה פסל מיכה. שכתוב שם, שמיכה שם אומר, או, מה זה שפתאום הגיע אליי לוי, והגיע לפה, וזה, או, היה לי הלוי לכהן, קדוש ברוך הוא מצביע בעד, הוא בדיוק שלח לי את האיש הנכון בזמן הנכון, וזה סתם, עבדו עליך, זה לא אמיתי, וזה יכול להיות גם הפוך, כן, מצבים מקשים עליך את כל הקשיים שבעולם. אז זה לא שם, זה קדוש ברוך הוא מצביע נגד, יכול להיות שזה ניסיון, יכול להיות שזה לאתגר אותך עוד יותר. בקיצור, זאת שיטה מורכבת, מסובכת. פה הנציב תופס דרך, אבל יש לדון בדבר הזה. אם אפשר שאלה, אנחנו כאילו, דווקא בסוגיה הזאת, אני חושב שאנחנו היום, כשאנחנו אומרים, אחרי 2000 שנות גלות, אנחנו מתקבצים לארץ, וזה אומר משהו, וזה אומר שהקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, אז אנחנו במובהק אומרים שפעמי היסטוריה מדברים אלינו. כן, יש הבדל בין כלל לפרט. יש הבדל בין משהו שקורה לעם ישראל כעם, שבו באמת חזל כל הזמן עושים את החיבורים, ואפילו, כן, אפילו בקריאת שמע אנחנו אומרים את זה, והם שמעו תשמעו, אתה תקשמחה ביתם. דברים שמתרחשים לעם זה סיפור אחד. דברים שמתרחשים לאיש הבודד זה כבר סיפור אחר. אוקיי, אנחנו ממשיכים. אפשר לשאול שאלה? כן, בטח תמיד. הנזירות הזאת שלעיתים הקדוש ברוך הוא חותם עליה, היא נובעת מאיזשהו מבנה נפש מסוים או מנסיבות מסוימות? אני מעריך שהתשובה היא גם וגם. אני מעריך שהתשובה היא גם וגם. זאת אומרת, יש אנשים, לא יודע, הרב הנזיר,
הרב הנזיר, אני מניח שלא היו לו, זה לא שקרה לו משהו ואז הוא החליט ש... אבל הייתה לו נפש ששייכת למקום מסוים, להבדיל לשמשון הגיבור, כן? כאילו לפעמים זה נפש עוצמתית ששייכת למדרגות גבוהות, והיא באמת מיוחדת, היא צריכה לסלול לדרך משלה. ולפעמים, כמו שאנחנו אומרים בנדרים, אדם נודר בשעת צרה, אדם זה, כלומר, לפעמים הצרה לוקחת אותך אל הקצה, ואתה בקצה הזה מתנהל כמו בקצה. בסדר? אני רואה שבאופן עקבי, אנשים ששואלים את הרב חיים אידליס, כן, שהוא מקובל, מדברים על איזה צרות שיש להם וכולי, להרבה אנשים אני רואה שהוא נותן עצה דומה. והוא אומר, תיקח על עצמך משהו, אבל משהו שהוא תובעני, שהוא סוחט קצת את הלימון, שהוא כאילו זה, כן, לא משהו רגיל. אתה בקצה, אז אתה עכשיו שייך למקום של קצה. אז נראה לי שהתשובה היא גם וגם, אבל אני לא באמת מבין בזה, זה רק נראה לי. שזה, יש פה רב, מה הרב יצחק אומר? אני חושבת שגם יש משהו בנזירות של התורה, שנכון שיש פה הרחקה מטענו גשמי, אבל כאילו נשארים לנו, גם לנזירים נשארים אותנו גות גשמיים, כאילו, לא לקחו להם את כל החיים. כמו אם להבדיל אנחנו מתייחסים לכומר נוצרי, כאילו. כן, כן, ברור, ברור שהכל זה מדרגות, ברור. זה לא טוטלי, בהחלט. רציתי רק להתייחס לדבר הקודם שהרב אמר, על המחלוקת לכאורה בין הנציל לבין רב צדוק, יכול להיות שהם בעצם לא חולקים. שמלבד מה שהרב חילק בהחלט בין ציבור ליחיד, אבל גם ביחיד יכול להיות שברור שהמכוון הבלעדי למעשה נכון או לא נכון, זו ההלכה. זאת אומרת, לא יכול להיות שאדם יעשה משהו בניגוד להלכה ויגיד, יש לי סימן מהשמיים שאני בסדר. אז נגיד מיכה שעשה את פסל מיכה, זה שבא אליו לוי פתאום, זה ודאי ניסיון ולא אישור. כן. הנציב, מה שהוא בא לומר פה אולי, זה שהמקרה הזה הוא מקרה ביניים. מי שמזיר עצמו, מי שנהיה נזיר, זה מקרה ביניים, כי התורה מאפשרת, אבל לשיטתו של הנציב עצמו, היא לא כל כך מעוניינת בזה, זה לא דרך לרבים. אז איך היחיד ידע אם הוא נמצא בתוך הפרשה הזאת או לא? זה עם הסימן, פה מועיל סימן. אבל צדוק ודאי אומר את הדבר הרגיל. ואם אדם עושה כדבר השם, אז שימשיך בדרך, בין אם זה מצליח לו, בין אם זה לא מצליח לו. פה אין עניין של סימנים. זה אמת ושקר. מצוין, תודה רבה. כמובן יש דברי אמצע ששמה כאילו, אוקיי, כן. תודה רבה רבה. ממשיכים. וזו תורת הנזיר. ביום אלות ימי נזרו, יביא אותו אל פתח אוהל מועד, והקריב את קורבנו להשם כבש בן שנתו תמים, אחד לעולה, וכבשה אחת בת שנתה תמימה לחטאת, ואיל אחד תמים לשלמים, וסל מצות סולת חלות בלולות בשמן, ורקיקי מצות משוחים בשמן ומנחתם ונזקיהם. עכשיו תראו דבר יפהפה, הכל זה איזונים, איזון לקודם. אומר הנציב כך, וסל מצות, למה צריך להביא סל מצות? אנחנו לא בפסח. שבא כמו תודה להשם, שמביאים לחם להודות ולהלל על הנס. כלומר, יש דימוי בין הקורבן שהנזיר מביא לבין פסח. מה הדימוי? באים להגיד תודה. כך בא כאן להודות להשם על שעזרו לכך להיות קדוש להשם. אם ראינו שהקדוש ברוך הוא לפעמים מצביע נגד, אז אם הוא לא הצביע נגד, הוא הצביע בעד. ואפילו בדיעבד אולי נסיבות החיים שגרמו לאדם לקבל על עצמו נזירות הם בעצם
הזדמנות שהקדוש ברוך הוא נתן לו להתעלות. ולכן מי שהצליח להשלים את נזירו הוא מביא סוג של תודה. כמו שכתוב ממקרא דעמוס ב' שחשב מטובות שעשה הקדוש ברוך הוא לישראל שהקים מבחוריהם לנזירים. כלומר כשהוא מפרט שם דברים טובים, כן, אז הוא מתאר את זה שנתת לנו כאלה שהם נזירים. היינו שעזר אותם להתקדש ולהשיג מעלת קדושה ואהבת השם. זה גם נורא יפה בעיניי בצורה הכי פשוטה, שכשהאדם הוא נהיה מאוד גדול מבחינה רוחנית, יש לו שוב מוקש של יצר הרע. כי, או, איזה צדיק אני, איזה פלא אני פלא. וההכרה הזאת שגם הצדיקות שלך היא לא שלך, גם היכולת שלך לעמוד באתגר רוחני, גם זה לא שלך, גם זה סיוע אלוקי, גם זה כל הזמן לסדר לאדם את הראש, לעשות לו, שים אותו בענווה המדויקת, הנכונה. מאוד דיבר אליי הפירוש הזה, לא יודע, תפס אותי. אוקיי, הדבר הבא שלנו, אלא אם כן מישהו מוסיף, הדבר הבא שלנו הוא ברכת כהנים. בסדר, שמתי פה, נתתי למקום, כי הזדמנות להבין מה אומרים לנו, מה מברכים אותנו. הזכרתי השבוע בעשר בעשר בבית מדרש, שאנחנו כאילו גס ליבנו לפעמים, אנחנו לא שמים לב לדברים רגילים. אבל הקטע הזה שכל בוקר מברכים אותך, שכל בוקר יש מעמד שבו אתה מכוונן, ועומדים כהנים בשם השם, באהבה, וצינור כזה פתוח, ומברכים אותך. וכאילו עמד לי, לא אמרתי את זה, אבל זה קפץ לי, כי יש המון אנשים שבדרך חזרה מהתפילה, הם קונים עיתון של בוקר. עכשיו יש אנשים שבכלל לא הולכים לתפילה, אז הם פותחים את הבוקר עם עיתון. עכשיו לפתוח את הבוקר עם עיתון, זה בדרך כלל לפתוח את הבוקר עם מישהו שמקלל אותך. מישהו שמראה את הבאסה, את הלא טוב, את הזה. לפתח את הבוקר עם ברכת כהנים, זה זריקת מרץ, זה נקודת אמון, שאתה מתכוונן אליה, יברכך השם וישמעך, יאר השם פניו אליך, שא וחונק הישא השם פניו אליך, ושמחה שם, כאילו איזה התכווננות כזאת, כל כך יפה וגבוהה. אז חשבתי שאולי נשתמש בדברי הנציב, להבין מה אומרים לנו בברכת הכהנים. ולכהנים שבינינו, יש פה כהנים? יש כאן כהנים פה? מה, כולם פה זה הישראלים? אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש, איך לא נכנסו כהנים ללימוד פה? איי, איי, איי. טוב, לא יודע אם נמשיך את השיעור הזה, את האמת, במצב הזה. אוקיי, יברכך השם, נכלל בזה לכל אדם, כפי הראוי לו להתברך. שיטת הנציב, שהזכרתי אותה פעם בלי להגיד הנציב, היא שברכה זה זיהוי נקודת השפע המיוחדת שלך, הכישרון המיוחד שלך. כמו שאמרנו פעם, שאם לבן אדם יש שני ילדים, אחד מוכשר במתמטיקה ואחד מוכשר באומנות, אם הוא יברך את הילד בעל הכישרון באומנות, שהשם יברך אותך שתהיה מתמטיקאי גדול, הוא לא מברך אותו, הוא מקלל אותו, מפני שהוא לא זיהה את נקודת הברכה שלו. על לזהות את נקודת הברכה זה עניין גדול. מי אתה? מה תמון בך? מה זה הדימוי שאז אמרנו, כמו ביישובים ביהודה, שומרון, בנימין, יש מעיינות, איך זה מעיין? היה זרזיף מים שהלך לאיבוד, בא הנוער של היישוב, ביטם שם את האדמה. אחרי כמה זמן נהיה מעיין? מה הם עשו? הם זיהו פוטנציאל, זיהו מעיין והפכו אותו לבריכה, לשון המקובלים, בריכה, ברכה. אותו עיקרון. כלומר, שפע פוטנציאלי שאתה מזהה אותו והוא הולך למקום הנכון. לכן, ברכה לא יכולה להיות לכולם אותו דבר. אבל אי אפשר לברך כל אחד אישית, אז במילים האלה מוכמן שהשם יברך כל אחד, אותך בלשון יחיד,
בברכה המיוחדת שלך, זיהוי הנקודה המיוחדת שלך, שם זה יופיע. יברכך השם, נכלל בזה לכל אדם כפירו לא יתברך, אגב במפורט זה כתוב כשיעקב מברך את הבנים, איש אשר כברכתו ברך אותם. מה זה איש אשר כברכתו? זה את הברכה שלו, והוא הכיל עליה את הברכה. כמו שכתבנו בספר דברים תזיין על הפסוק, ולא יראה את פני השם ריקם, כברכת השם אלוקיך אשר נתן לך הברכה תהה. לפי הברכה שנתברך עד כה. פירוט לעוסק בתורה בלימודו ולעוסק במסחר בסחורתו, כך נכלל בזו הברכה הכללית, יברכך השם. תוספת, הופעת שפע, ברכה, תוספת לכל אדם במה שיש לו. זה חשוב מאוד, ואגב זה שווה לומר כבר עוד נציב שפעם למדנו אותו בפרשת ויחי, שהוא אמר שם כך, שכאשר יעקב מברך את אפרים ומנשה, אז הוא מסכל את ידיו, אבל הוא יכול היה לא לעשות את זה כל כך בוטה, אלא להזיז אותם כזה, ואז יד ימין על אפרים, יד שמאל על מנשה. הסביר לנו שם הנציב, לא, יד ימין מבטאת את המימד הרוחני, ובזה אפרים הוא עודף כי יהושע יוצא מאפרים. ורגל ימין מבטאת את ההצלחה בהליכות החיים, בגשמיות, בפריה רבייה וכו'. ושם צריך שמנשה יישאר. כלומר, זה לא היה, הוא עדיף, הוא מבורך יותר. לא, הוא מבורך בזה, והוא מבורך יותר בזה. זיהויים. יש לך ילדים בבית, יש ילד, יש לו נטייה רוחנית כזאת, נטייה ללמוד תורה, נטייה לקודש, נטייה לזה. אתה לא מברך אותו שיעשה כסף. יש לך ילד שהוא מוכשר מאוד, הוא כלכלי, הוא זה, הוא יכול להביא שפע בעולם המעשי. ועולם הלימוד הוא לומד, אף יומי וכו', אבל הוא לא, זה לא האש שלו. אז נה, אתה תברך אותו שתהיה אברך בכולל? מה פתאום? לכן צריך לזהות את הנקודה. לכל אדם במה שיש לו, נוסיף כבר עוד דבר בתוך ההגדרות הללו, שכשרב חיים מוולוז'ין בספר נפש החיים, הוא מגדיר את המילה ברכה. יש דבר נורא מוזר, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ברוך אתה השם. אני מברך אותך, קדוש ברוך הוא. מה זה הדבר הזה? ברוך אתה השם. וכי הוא זקוק לברכות שלנו גם, מה זה? אז אם אתה מבין שברכה זה איחול, או ברכה זה כאילו איזה הצלה של איזה משהו, אז זה הזוי, אני לא יכול לברך את השם. אבל אם ברכה זה תוספת, השפעה, אני בעצם אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבקש בשבילנו, שהשפע שלך, הוא יופיע אצלנו, הוא תהיה תוספת של השפעה, תוספת של הופעה כלפינו, זה בעצם הדבר הזה. טוב, מי שרוצה להוסיף ליברכך השם, יבורך, אם לא, ממשיכים. Okay. יש פה משהו מבאס שאני לא יכול לבקש על משהו שאין לי. כאילו, לפחות לא רוב היברכך השם. שמי שעוסק בתורה זה מגדיל את התורה, מי שעוסק במסחר זה כאילו שאני צריך להבין שמה שיברכו אותי זה משהו שאני אתעסק בו, אולי בקצת, אבל... יש בזה משהו בעיניי, אני אגיד הפוך. יש משהו נורא מבאס בתפיסה ההפוכה, בעיניי. המון אנשים מבואסים בחיים שלהם, כי הם לא מוכנים לקבל את האות שלהם בתורה, והם רוצים אות אחרת. את האות שלהם בחיים רוצים אות אחרת. ואז הם מבקשים ברכות לא להם, וזה מבאס. זה תסכול מתמיד, זה אדם שלא מקבל את עצמו. והברכה הזאת אומרת, זאת מתנת השם אליך. בוא תתמקד בה, בוא תראה את הערך שלה. אל תעסוק במה שלא שייך לך, זה טעות. ואני חושב שכל עולם הקנאה נובע מזה, כל הלא תחמוד נובע מזה, כל העצבויות קשורות בזה כך או אחרת. והיכולת אדרבה, אם זה אני, זה דבר השם. אם זה הנטייה שלי, השם מדבר עליי. אפילו בתורה אנחנו אומרים, אין אדם לומד אל המקום שלי בו חפץ. תרגיש מי הרב הנכון לך. מה המסלול בתוך התורה,
מאפיק המדויק שלך. זה לא אומר שלא תהיה לך הצלחה גם בדברים אחרים. ויש עיקר יש תפל, גם אפרים ומנשה. אפרים מקבל את רגל שמאל, מנשה מקבל את יד ימין. זה לא, טוב, אתה גשמי, אתה רוחני, ביי. אתה עיקר השפע שלך בנקודה הזאת, עיקר השפע. לא יודע, מבחינתי זה דווקא... איך מסבירים שאנשים מבקשים ברכה לזיווג, ברכה לפרי בטן? אתה כאילו אומר, אם אין לו את זה, אז ככה שם נתן לו? לא, כי אנחנו אומרים, זה ודאי דבר שיש לו פוטנציאל לכל אדם. יש פה עיכוב. יש הבדל בין כישרונות לבין משהו שהוא בכלל המין האנושי. כן? אנחנו כן כמובן שאם יש חלילה, אישה שנולדה בלי רחם נגיד, בסדר? משהו שזה המציאות. יש דבר כזה חריג, אני מכיר במקרה, יש דבר כזה. אז אם אישה כזאת כל הזמן תאמר לעצמה, אני אלך לכל מיני מקובלים שהם יעשו נס ויהיה לי רחם, הנה לשרה אימנו זה קרה, גם לי זה, זה תסכול מתמיד. אבל אם היא תאמר לעצמה, השליחות שלי בעולם היא לאמץ, השליחות שלי בעולם היא, לא יודע, כן, לא יודע, כל מיני דברים מהסוג הזה. זה קבלה של מציאות. כל אדם רגיל שאין סיבה טוטלית להגיד את זה, אז הדרבה, כמו שחנה אמרה לקדוש ברוך הוא, קרא לו אלוקים צבאות, מכל צבאי צבאות שיש בעולמך, אין לך בן אחד לתת לי, אומר הרב קוק, מה, אין איזה שליחות שהבן שלי יכול לעשות, בטח יש דבר כזה. זה ודאי אפשר לבקש את זה. שתיקה רועמת. מה את אומרת, עדי? טוב, יברכך השם וישמרך. דכל ברכה באה שמירה, באה איזה צריכה. שלא יהפכו לרועץ חס וחלילה. בעל תורה, באה שמירה מן הגאווה. ומה זה ראש התיבות האלה? ו... ו... זה קטע, כי כשלמדתי את זה, כאילו זה נפתח לי, אז אפילו לא חשבתי לפתוח את זה. מן הגאווה, יש למישהו נציב לידו? אולי? אם יש למישהו ספר נציב לידו, פשוט אני לא רוצה לבטא לכם. אם לא, אני אסתכל בסוף הלימוד. וכדומה. הוא כמשמעו, שלא ישכח, בעל נכסים בהשמירה שלא יהיה עושר לרעתו, כמו בקורח, ונבות הישראלי וכדומה. וכמשמעו, שמירה מגניבה ועבדה, וכדומה. כל עניין הטעון ברכה נדרש לשמירה מן הגורם לצער. בא הנציב ואומר... חילול השם הכוונה. תודה רבה. תודה רבה. בסדר? אז... אמירה עקרונית היא כזאת, ברכה זאת הזדמנות, גדלה הברכה, גדלה הזדמנות, אבל גדלים הסיכונים, כמו תמיד, פחד גבהים, אתה עולה למקום גבוה, יש בזה סכנות חדשות. ואומר פה הנציב, אדם שהנקודה שלו היא רוחנית, כל הזמן אתה תהיה מודע ואתה צריך ברכה מהקדוש ברוך הוא להישמר. בפשטות להישמר שלא ישכח את תלמודו. עמלת, למדת, שתזכור את זה. בעומק, שזה לא יביא לך חלילה איזה גאווה, זה מה שראינו נכון קודם, שהנזיר מביא קורבן שיש לו מימד של הכרה, תודה לקדוש ברוך הוא, בזכותך אני במקום הרוחני, זה לא שלי, זה לא אני, מי אני, מה אני. זו תודה מאוד חשובה. חילול השם, אדם גדול, לפעמים אדם גדול, דווקא בגלל שהוא כל כך גדול, יכול לצאת ממנו בלי כוונה חילול השם. כי הוא לא מספיק ער לאיך הדברים שלו נתפסים, נכון? חכמים יזהרו בדבריכם וכו'. אותו חכם שלא נזהר בדבריו, מה, הוא אומר שטויות? ממש לא. הוא אומר דברים מאוד גדולים. אבל בנגישות שלהם לציבור לפעמים זה מביא חילול השם, כי לא מבינים אותך, זה נתפס כמו איזה משהו קטסטרופלי. ובכלל,
כן, זה מקום גבוה, אתה מקום שמסתכלים, יש לזה השלכות, יש לזה כל מיני, יותר סיכון של חילול השם מאשר אדם אחר. ולאדם שעוסק במסחר. אז הפשטות היא שהוא לא יאבד את סחורתו, שהוא לא יפסיד בעסקים וכו'. זה הפשטות של איש מרעך. אבל העומק, מה תעשה עם העושר הזה? תביא איתו ברכה לעולם, תעשה איתו טוב, או חלילה זה יהפוך לך עושר שמור לבעליו לרעתו, תתרסק עם זה נפשית, תהיה גאוותן, תנצל, כאילו, תשתלט על כל מיני דברים וכו'. איך אתה תהיה עם העושר הזה? צריך סייעתא דשמיא עצומה לדבר הזה. אז יברכך השם וישמרך. אצלנו בבית יש קטע כזה, שהילדים, אני חושב שזה התחיל, לא משנה, לא משנה איך זה התחיל, אבל שאנחנו משתדלים לברך את הילדים, יברך השם וישמרך, ולברך במשהו אישי, אילו אחרי הברכה. מי שיצא לו לקרוא את סולם גנבים, אז זה מופיע שם. לברך משהו אישי, משהו, למה? כדי לתת לילד את ההבנה שמברכים אותך באישי שלך, במה שקשור אליך, בשבוע הקרוב, במה שעובר עליך וכו'. וזה תפס כזה, כי הילדים, אם אני אומר להם ברכה שאני אשבר על זה, אומרים לי, ומשהו אישי, ומשהו אישי. כאילו זה חשוב הדבר הזה, יש לזה, זה בעל משמעות. אבל הנציב אומר, הכוונה מראש למשהו אישי. מראש הכוונה לברכה המיוחדת שלך. יאר השם פניו אליך. אומר הנציב, אני מכאן אלך ברצף ובסוף מי שרוצה להוסיף שיוסיף, בסדר? יאר השם. רק אגיד הערה על מה שהרב אמר, שאולי זה הפשט שזה בלשון יחיד, למרות שזה תמיד רק במניין, זה תמיד בלשון יחיד. כן. כן, כן. יאר השם, היינו שהכל יראו שעליך זורח השם, ולא שזהו הצלחת המזל. כן, זאת אומרת, מה זה יאר השם פניו אליך? השאלה גם, למי הציבור ייחס את ההצלחה שלך? הציבור יגיד, וואי, יש תותח, איזה מעולה, איזה זה, יגידו, איזה סייעתא דשמיא. השם הצליח את דרכו. מה אתה מקרין, מה יוקרן מההצלחות שלך בעולם? ומשמעות פניו היינו השגחתו, כי אין לשון ופניתי עליכם. ויש הוא מושגח מהקדוש ברוך הוא, אבל אינו ניכר שאך השגחת השם עליו. אם כן ההשגחה שלו באורה. האדם זוכה לסייעתא דשמיא, לא תמיד הוא מזהה שזאת סייעתא דשמיא, הוא מייחס את זה לעצמו, למזל, לכל מיני, ולפעמים אחרים לא מזהים את זה. אבל כאשר הכל מכירים שהשגחת השם היא מצלחתו, מי יקרא יאר השם פניו אליך. יהיה פניו אליך בהערה, איזה יופי, איזה יופי. ויחונקה קבלת התפילה ובקשה מקרה חן וחסד. אנחנו רואים שכל בעלי תפילה נקראו על שם החן, חוני המעגל, חנה נכדו של חוני, רבי חנינה בן דוסה. כל עניין התפילה זה חן ותחנונים לפני המקום. מה זה חן? סליחה? חנה. חנה כמובן, חנה, הייתי צריך להתחיל משם, צודק. חנה כמובן. הכל זה מלשון בחינם. כי מצאת חן בעיניי והדרך בשם. חן, חן, בחינם. לא משהו שהוא מגיע לי, מגיע לי. הכל בא מהמקום הזה. אז הוא יחונק, הקדוש ברוך הוא ייתן לך חן וחסד בתפילות, לתפילות שלך, יקבל אותם. מלשון המקרא בספר ישעיה, השם חוננו לך קיווינו. ואין קיווי אלא תפילה, כדתניא במחילתא וספרי. ומשה רבנו משעת העגל אמר בסמיכות ליבו בטוח בהשם שישמע תפילתו. משום שאתה אמרת, הנה זה הפסוק שציטטתי, כי מצאת חן בעיניי, כמו שכתוב בספר שמות. ומזה הטעם דרשו בחגיגה, כל העוסק בתורה בלילה, חוט של חסד משוך עליו ביום. שנאמר יומם יצווה השם חסדו, ובלילה שירו עמי, תפילה לאל חיי. פירוש, מה יהיה חסדו?
איך אתה מגלה את החסד אשר יצווה השם על העוסק בשירה בלילה? היינו תפילה לאל חיי, שתקובל תפילתו. אתמול היה לי איזה דיבור עם איזה מחנך שהוא דיבר איתי על הוא רוצה לחנך את התלמידים בבית הספר לחשיבות של תפילה, לערך של תפילה וכולי וכולי. אז סתם חשבנו איך עושים את זה, מה עושים, איך זה פועל, לא משנה. הדיבור היה ארוך, אני אגיד מתוך זה רק שרוך אחד קטן, שאמרנו אולי צריך להתרגל, נגיד אם דיברנו על בית ספר זה בכיתה, אבל אני מדבר, אני צריך להתרגל, או בבית אנחנו צריכים להתרגל, שכל דבר שאנחנו מעוניינים בו, להתרגל להתפלל לפניו. כאילו אמרנו, נניח, יש עכשיו מבחן במתמטיקה. עכשיו, דקה לפני המבחן, כולנו אומרים תפילה, יהי רצון לפניך, השם אלוקינו כאבותינו, שתצליח דרכנו במבחן במתמטיקה. מה התרגלתי לעשות? התרגלתי שאני לא מנתק את החיים, בדרך כלל יש לנו כבר, יש שלוש תפילות ביום, זה אירוע שלפעמים הוא נעשה אירוע דתי טכני, ויש את מה שאני צריך בחיים, וזה אני אומר, הלוואי שאני אצליח. האם אני יכול לכוון את הצורך לתפילה? אני מבקש על זה. למשל, יש יום ספורט בבית ספר. גם כל כיתה רוצה לנצח, כי יש זה, כן, כבוד הכיתה וכו'. בואו נעשה תפילה להצלחה ביום ספורט. אפשר גם להוסיף בתפילה הזאת, יהי רצון לפניך, השם אלוקינו כאבותינו, שתצליח דרכנו, שננצח לזה, אבל גם שלא נהיה תחרותיים יותר מדי, שגם אם נפסיד נקבל את זה באהבה. אפשר להוסיף כל מיני דברים לתפילה, בסדר? אבל כאילו להתרגל כל הזמן לחבר, כל הזמן להיות עסוק, זה היער השם פניו אליך, להבין שהכל הערת השם, זה אביחונק היתן לך חן בתפילה, כל החיים מחוברים לתפילה, אז יש דו שיח מתמיד עם הקדוש ברוך הוא. לא יודע. אבל למה זה בברכה? למה זה לא בעבודה שלנו? כאילו, הוא גם אומר שהכל מכירים שהשגחת השם היא מצלחתו, יכול להיות שיהיה מצב שהאדם מכיר שהשגחת השם היא מצלחתו, אבל האחרים לא. כאילו, אז איפה זה העניין של הברכה, ולא של עבודה עצמית שאדם עושה לחבר את ההצלחה להשגחה? מה שהזכרתי עכשיו זה עבודה עצמית של תפילה. לפני כן, כי עכשיו אנחנו בביחונקה, לפני כן הוא אמר שהקדוש ברוך הוא יברך אותך, שזה יאיר ממך, שאנשים יבינו שזה סייעתא דשמיא. בסדר? אפילו על יוסף בבית פוטיפר, כתוב שפוטיפר קולט שהשם איתו, שהשם עם יוסף, הוא עושה, השם מצליח בידו, קולט שזה עניין, אחר כך, נכון? וכשלא קולטים את זה, אז יוסף דואג להקליט את זה. מה, איך הוא עושה? כשאומר לו פרעה, שמעתי עליך, אתה תותח, אז מה הוא אומר? בלעדיי, האלוהים יענה את שלום פרעה. זה הכל הארת פנים אלוקית, זה לא אני. זה גם אנחנו צריכים להעביר את המסר הזה, וגם צריך סייעתא דשמיא שזה יואר מאיתנו. ומזה הטעם דרשו בחגיגה דף י"ב כל עוסק בתורה, אמרנו, פירוש, מה יהיה חסדו? שרצווה השם אלא עוסק בשירו בלילה, היינו תפילה לאל חיי, שתקובל תפילתו. והנה, אחר שיער השם פניו, והכל יראו שאהובתה בעיניו יתברך, ממילא מובן שיבקשו בני אדם ממך להתפלל ברעותיהם. כלומר, יכול להיות שאדם כזה, גם אנשים אחרים יבקשו ממנו שיתפלל. משום מה כי הסמיך הברכה לזה, ויחונקה שתקובל תפילתך גם עבור אחרים. סיפרתי לכם את הפדיחה שהייתה לי עם החתונה הזאת, שביקשו ממני לכל מיני אנשים להתפלל עליהם. אמרתי לכם את זה? סיפרתי? לא סיפרתי? לא? אז הגעתי לאיזה חתונה, זה היה לפני שנה וחצי. הגעתי לאיזה חתונה, שבדיוק כמה דקות לפני שהגעתי, יצא משם הרב חיים מידליס, שהזכרתי קודם, שהוא מקובל, הוא מברך, הוא זה, הוא צדיק.
טוב, הגעתי, כנראה האנשים היו בשוונג. איזה מישהי באה, אמרה לי, תברך אותי, תברך אותי. אמרתי לה, מה את רוצה מהחיים שלי? עכשיו היה פה ערבי דליסטרני, מה את עושה צחוקים? אמרה לי, לא, לא, אתה מכיר אותי אישית, זה משהו אחר, תברך אותי. אמרתי לה, תקשיב, נו, זה מצחיק, הוא עכשיו... היא אמרה לי, הוא בירך אותי, אבל אתה מכיר אותי אישית. אמרתי לה, תעשי, את עושה צחוק, מה זה? קיצור, שיגעתי, אמרתי, אם אני לא, זה, יגיד איזה משהו, אני לא אצא מפה. והלכנו קצת הצידה, כי היה שם רעש נורא של התזמורת, ואמרתי לה, ממילא זה לא אני מברך, אז השם יברך אותך, רצתה חתונה, השם, בעזרת השם, מתחתני, וכו' וכו'. טוב, מה לא קלטתי? שכל מיני חברות שלה, ועוד כל מיני קלטות האירוע, והתחילו לעמוד בתור. אז סיימתי לברך אותה. עוד מישהי, אמרתי, תגידו, מה נסגר איתכם? אז הגעתם למקום הלא נכון. הבעיה הייתה שם איזה מישהי, אישה מבוגרת, ואומרת לי, בדמעות, הבת שלי לא התחתנה, הרבי ברך אותה, וכתר, מה אני אגיד לה? קיצור, אך שום אחת גדולה. טוב, יישא השם פניו אליך. יישא השם פניו. כאן משמעות פניו מידותיו, שמכונות פנים. באשר לפי מידת האדם השתנה צורת הפנים, אם בפנים צועלות או נזמות וכדומה. ותכונת הברכה, שהיא מידותיו של הקדוש ברוך הוא, רחום וחנון וכדומה, נשואות אליך. מה שאנחנו נפגוש את הקדוש ברוך הוא במידות המאירות, המרחמות וכו'. וישם לך שלום אחר כל הברכות מברכים בכלי המחזיק אותם. שבלי שלום אין נחת בשום ברכה. אין לך כלי מחזיק ברכה אלא השלום. בסוף אתה יכול להיות מתאור, מוכשר, מצליח, עושה בעולם הרוחני, בעולם הגשמי, בעולם החברתי, בעולם המנהיגותי, לא משנה מה. בסוף זה הדבר הכי חשוב. כן? יש משפחות עשירות, משפחות מוצלחות, אבל אם יש מתח בבית, מתח בזוגיות, מתח בין הורים ילדים, כל הכישרון הזה הוא קשה, זה סיוט. כנ"ל בכל היבט, כנ"ל בעם ישראל, בעזרת השם, אנחנו עם כזה מתוק, באמת, ראינו את זה עכשיו במלחמה הזאת, עם עם כל כך הרבה יופי, כל כך הרבה חן, כל כך הרבה, באמת, צריך, אנחנו כל כך זקוקים לאיזה שלום, קודם כל בינינו, אחר כך החוצה, שכלי מחזיק ברכה, שהשפע הזה יופיע. ושמו את שמי על בני ישראל, זאת כמובן טעות מה שכתוב פה, עוד הכהנים מועילים לבית ישראל במה שישימו את שם השם על בני ישראל, שיתפללו להשרות כבוד שמו עליהם בכל פרט, לומר השם ייתן לך כך, מעין מה שדיברנו קודם על היום ספורט בבית ספר, הם ישימו את שמי על בני ישראל, כל הזמן הם יזכירו, זה מהשם, זה מהשם, זה מהשם, זה סייעתא דשמיא, וזה ואני אברכם בכל עת לפי הצורך והברכה שיברכו. נסיים רק עם עוד אחד אחרון חביב, ונשאיר לכם את האחרון החביב חביב. הם נשיאי המטות, אומר הנציב, תראו איזה יופי, מה זה? והקריבו ראשי בית אבותם, הם נשיאי המטות, הם עומדים על הפיקודים, מה זה הם נשיאי המטות? שבחרו בהם המטות, פשט, דמוקרטיה. השבטים בחרו את המנהיגים. דרש. בספרי דריש, הם היו נשיאים בעת שהוקו במטות בשביל התבן. הם היו כשאכלו קש. הם היו כשתאב. הם היו איתם. הם לא נטשו אותם. הם היו אלה שדאגו להם ברגעים הקשים. ולכן הם אלה שזוכים להביא את קורבנות הנשיאים ביום קלות משה להקים את המשכן. פילי פלאות ממש. טוב. שבת שלום וברכה. כן, מילה אחת על התפילה, שהרב הזכיר את הנושא, והנציב גם של על כל דבר ודבר, זה ודאי דבר עצום, רק הרב קוק מכוון אותנו להבין שהתפילה היא לא האמצעי להשיג מטרה, אלא התפילה היא המטרה, והאמצעי זו הצרה. זאת אומרת שהתלמידים לא יתרגלו להרגיש את העניין של התפילה כאילו איזשהו
מה שאבלי שבשליצקי זה צהל היה קורא כספומט. כשאתה מכניס כרטיס, יוצא לך הכסף. זה לא הביטוי, זה לא הלך הנפש הנכון בתפילה, אלא התפילה היא בעצם, עצם זה שעומדים לפני השם, זה המהות, זה עיקר העניין. אז השם הביא עלינו יום ספורט, כדי שנזכה לעמוד לפניו. הביא לנו מבחן במתמטיקה, כדי שנזכה לדבר איתו. אז זה רק לכוון את הנפש. להדגיש גם את זה. בצורה מדויקת, כן. אוקיי. תודה רבה רבה. שבת שלום מבורך. שבת שלום, יישר כוח.